אני רוצה עכשיו לדבר איתכם, אבל אני אעשה את זה ממש בריצה, כי זה כמה רעיונות. האם לקופידון יש מודל עסקי? בעצם השאלה שאנחנו ניסינו להציב לעצמנו, אמרנו, תראו, אנחנו בערב הזה נדבר כל כך הרבה על ניסיונות למצוא מתאם בין אנשים, איך טכנולוגיה תעזור לנו לזהות את האחד והיחיד, איך טכנולוגיה תעשיר את חיי האהבה שלנו. אבל אני אחרי הכל, אני משקיע הון סיכון, ורציתי לשאול את עצמי, רגע, יש פה גם ביזנס טוב? אז אמרתי, האם בעצם לקופידון יש מודל עסקי? ואז שאלנו את עצמנו בתוך ההרצאה הזאת, אני אראה, האם לקופידון באמת יש מודל עסקי? האם באמת כל אותם אתרים, יש כ-5,000 אתרי היכרויות ואפליקציות היכרויות שונות, בנישות שונות של אנשים שאוהבים תחומים מסוימים, דתות שונות, גזע שונה וכדומה, ואפליקציות כלליות ובהתאם לנטיות מיניות, ובסופו של דבר רציתי להבין האם השוק הזה הוא גם כלכלי, כי קצת שבדקתי נתונים, התגלה שמשקיעים נרתעים מלהשקיע בטכנולוגיות כאלה. אז אמרתי, איך זה יכול להיות? ובדקתי את הנתונים, מסתבר שאכן אחד מכל 5 אנשים מכיר את בן הזוג שלו היום דרך אתר אינטרנט. 25% מהאנשים בארצות הברית רשומים לאתר היכרויות. אלה שרק מספרים על זה, לא אלה שלא מספרים שהם רשומים. ובסופו של דבר זה ביזנס רק של 3 מיליארד דולר בשנה, זה הכל. והוא צומח בסך הכל ב-3-5% בשנה. אני מגיע מתחום הסייבר במחקר שלי, זה בערך 2% ממה שאנחנו מוצאים על הגנת סייבר. אז בצורה פשוטה, להגן על המידע שלנו במחשב, אנחנו מוצאים פי 50 מאשר למצוא את האהבה הגדולה של חיינו. זה נשמע לי לא הגיוני, אז יצאתי למסע קצר לנסות לראות מה קורה עם המודל העסקי של האהבה. אז בדקתי ועל פי מחקרים, זה מחקר של פורבס, יש הרבה מאוד מודלים עסקיים. יש הרבה מאוד מודלים עסקיים שמדברים על איך האתרים האלה עושים כסף. מפרסום ודמי מנוי חודשיים ומה שנקרא פרימיום, מי שלא מכיר את זה, יש לך חינם, אבל אתה משלם כסף אם אתה רוצה איזה שהם פיצ'רים מועדפים. נגיד זה חינם לראות את כל האנשים באתר, אבל אם אתה רוצה שיחת וידאו איתם, אתה משלם פרימיום. או מודל VIP, זה אומר שיש לי איזה זכויות מועדפות. נגיד יציגו אותי ליותר אנשים ובמסגרת מוגדלת. אז לכאורה יש הרבה מודלים עסקיים, משהו שנשמע שרגע, אולי עלו על המודל העסקי הנכון. אז אני רוצה להגיד לכם סוד אחד שכל משקיע הון סיכון יודע אותו. כשיש לך בתעשייה יותר מדי מודלים עסקיים, ומנסים לשכנע אותך שזה גם פרסום וגם מתנות וירטואליות וגם דמי מנוי, כנראה לא פיצחו עדיין מה המודל המודל הכלכלי האמיתי. אז מה הלכתי לבדוק? למה המודל העסקי שלהם בעייתי? איך זה יכול להיות שיש 5,000 אתרים ואפליקציות והם עושים כל כך מעט כסף? אני לא רוצה לשעמם אתכם, אבל מי שירצה, אני אתן לו קצת נתונים כלכליים אחרי זה. מדובר פה בעצם בנתונים הבסיסיים שמכתיבים את מה שאנחנו קוראים לזה, את הלייפטיים של המנוי. אז בואו נתחיל להבין למה יש בעיה. דבר ראשון, יש תחרות מאוד גבוהה בין האתרים וחוסר נאמנות. מה שהוכח זה שאדם שנרשם לאתר היכרויות, בדרך כלל יירשם לכ-10 אתרים במקביל. כלומר, הוא מנסה את מזלו לראות, אולי יצליח מקומות שונים, ולכן הוא לא מייצר את מה שאנחנו מכירים, נאמנות שמובילה אותך לשלם לאתר מסוים. הדבר הזה של חוסר נאמנות למותג מסוים, גורם למה שאנחנו קוראים לו acquisition cost, מאוד יקר. אני צריך מאוד לפרסם ומאוד לשווק בשביל שתבוא דווקא אליי. וגם כשאתה מגיע דווקא לאתר שלי, אנחנו רואים מה שנקרא conversion, המרה מלקוח שהגיע ללקוח משלם, של סינגל דיג'ט, פחות מ-10% מחליטים שהם רוצים לשלם לאתר. מה שאומר, אחרי שהשקעתי הרבה כסף ולהביא את הלקוחות, אני כמעט לא מתרגם אותם ללקוחות משלמים. ובואו נבין מה הבעיה היותר גדולה. כל המודלים עסקיים שהצגתי לכם, הם מה שנקרא מודלים עסקיים על ציר הזמן. אני צריך זמן שימוש ארוך בשביל שאני אתחיל להיות לקוח שמכניס כסף לאתר ושלא הפסדתי עליו רק בגלל כמה שעלה לי להביא אותו. ומה שבמונחים הכלכליים אנחנו מדברים על זה, על ריטנשן, אני צריך לשמר את הלקוח באתר. הבעיה המרכזית, אם הגעת לאתר היכרויות ואתה מבלה בו חודשים ארוכים ועדיין לא מצאת אהבה משמעותית, כנראה שאתה לא תרצה להישאר בו, אתה תעבור, ולכן אתה לא תוציא הרבה הוצאות. אז זה די ברור לנו שאם אני אהיה שם ולא אמצא שידוכים אני אעזוב. אבל הפרדוקס הגדול של אתרי ההיכרויות הוא דווקא בהצלחתם. דבר שקוראים לזה פרדוקס השידוך. בכל אתר רגיל, כלכליסט, שכולנו אוהבים ומכירים, אתה מגיע, אתה קורא את הכתבות, אתה אוהב אותה, אתה תישאר יותר, אתה כנראה תצפה יותר פרסומות, אתה תהיה שווה יותר לאתר על ציר הזמן. כי האתר יצר לך ערך ואתה רוצה להישאר. תחשבו מה קורה לאתר שידוכים.
עם הרעיונות של פרופסור נועם סובל, דוקטור ליאת יקיר עובדים, ואני מוצא לך את השידוך לחיים, איבדתי שני לקוחות. ועוד את שני הלקוחות שכנראה הכי מצאו ערך באתר. ולכן מה שקורה פה זה שבכל המונחים שאנחנו קוראים להם איך מחשבים lifetime value, המודל העסקי לא עובד. עלויות הבאת לקוחות יקרים, אפס נאמנות, מעט מאוד המרה ללקוח משלם, יכולת לעשות retention נמוכה, וכבר שמישהו מייצר value הוא עוזב. לא סתם כל מי שניתח את זה כלכלית אמר יש בעיה. אז מה קורה? וזאת השאלה שלי, רגע, זה המודל של קופידון, לשדך אותנו לחיים. אז מה שקורה מעניין זה שלאתרי דייטים, וזאת התשובה הפרובוקטיבית, לא משתלם למצוא לנו את האחד והיחיד. המודל העסקי שלהם הוא אחר. מה שאנחנו קוראים, ואני ניתחתי הרבה, מודלים של מעצבי חוויית משתמש ומודלים כלכליים, ממליצים לאתרי שידוכים, תלך לאחד משתיים. או תלך למה שאתם רואים בתמונה כאן, שאני כבר מצאתי מישהי באתר שידוכים, תוך כדי הדייט אני מסתכל למטה אם יש עוד חלופות. מה שבעצם עושים זה רוצים ליצור לנו את התחושה שיש שם שפע בחוץ ויש עוד פוטנציאל לשידוך, ואולי כרגע אני יושב עם דייט עם מישהי שהיא שבע, אבל יש תשע שם באתר. והרעיון הזה של ליצור לך, ממש כמו שקפיטליזם עושה, את התחושה שיש משהו בלתי מושג שם בחוץ, שאתה יכול להגיע אליו ולמה להתפשר, זה בעצם העיצוב חוויה. ולעצב לך תוך כדי, עכשיו אתר הדייטים יודע שאתה כרגע התחלת איזה דינמיקה, ודווקא אז הוא מציף לך עוד הזדמנויות ויותר אטרקטיביות מבחינת המדד שלו, כדי לא לאבד אותך. כלומר, אתר היכרויות מעדיף, אם הוא עושה שידוך מהיר זה הפסדי, כי הוא בזבז עליך עלויות הבאת לקוח ועוד לא יחזיר אותן, אז שווה לו ליצור לך חוויה של לא להשיג את זה, אבל עוד הזדמנויות. והדבר השני, אולי קצת ברוח ההרצאה של דוקטור ליאת יקיר ואורלי ברלב, שידוכים זה גם לא מודל עסקי טוב, מונוגמיה היא לא מודל עסקי טוב לאתרי היכרויות. אתרי היכרויות הבינו שסטוצים, או מה שנקרא מערכות יחסים מקבילות, מודל עסקי טוב, כי אתה נשאר לאתר בשביל לחפש עוד פרטנרים, עוד הזדמנויות. ולכן מה שקרה שהאתרים עברו למודל של, לא, אני לא משדך לך יותר את הפרסומת של איך תתחתנו באמצעות האתר, אלא אני מסמל לך ברמיזה של יש פה אפשרות ל-no strings attached, או סטוץ ללילה. יש לי את זה כאן, ותראו כמה אנשים יפים וטובים. ואז כתוצאה מכך, מה שמצליח זה משהו שהולך על מולטי פרטנרס וחוויית חיפוש. לא סתם טינדר וגריינדר והכל, שאתה בסווייפ אחד, רואה המון אנשים אטרקטיביים שנמצאים שם, והם ממש רגע מושגים, ובלחיצה אחת הם איתך, זאת החוויה שתפסה. היא חוויה משחקית, ליברלית של מולטי פרטנרס. למה? כי סיפרתי לכם קודם, אני רוצה להשאיר אותך הרבה זמן באתר, ושתראה בנו ואליו לאורך הזמן. ולכן התשובה האמיתית זה שהמודל העסקי של אתרי היכרויות זה לא להשיג לך את האתר או לתת לך סטוצים ומולטי פרטנרס. אבל מה שרציתי לשאול, רגע, אולי אבל יש מודלים עסקיים אלטרנטיביים למודל של השדכן, שהם מודלים מעניינים יותר, שאף פעם לא חקרו אותם. אז יצאתי למסע ובדקתי ארבעה מודלים. מודל אחד נקרא מודל הפרידה. באופן מפתיע יש ביזנס מדהים כשאנשים הולכים להיפרד. הרבה יותר מאשר להפגיש אותם אחד עם השני. מה מסתבר, וזה מחקר אגב, מחקר מרתק של סטנפורד, שהגיע למסקנה שדבר ראשון המידע עלינו ברשת יכול ללמד בצורה מאוד טובה אם אנחנו הולכים להיפרד מבין הזוג. כל אחד מכם יכול לנחש, אבל מה לדוגמה? אם אני פתאום פחות מופיע בתמונות משותפות, אני לא אלשין, אבל השבוע שאנחנו היינו בסקי, פתאום אמרתי לאילנה, אילנה, בואי נעלי יותר תמונות, פייסבוק עכשיו שאנחנו נפרדים. אז האם אתם מעלים יותר תמונות משותפות? האם אתם עושים יותר לייקים אחד לשני? האם אתה משקיע זמן בלקרוא את הפוסטים של בן הזוג? כמה זמן אתה הולך ולחפש אנשים שהם available? כשאתה הולך ומסתכל בפרופילים של מישהו שהוא פנוי להיכרויות, כמה מזמנך אתה מקדיש בקריאת חומרים שיש להם קורלציה גבוהה לחיפוש זוגיות? לפייסבוק, לאתרים, יש את הדאטה הזה. אז אפשר למצוא מודל, אנחנו קוראים לזה predictive analytics, שחוזה מה הסיכוי שאתה הולך להיפרד בזמן הקרוב. ואת זה אפשר למסחר, לזה יש מודל מצוין, למה? כי יש מחקר שהוכיח, פייסבוק פרסמה אותו, מה אנשים צורכים יותר כאשר הם הולכים להיפרד. מסתבר לא סתם שאנשים הולכים להיפרד, אז הם קונים יותר בגדים, כי הם רוצים להיראות יותר נחשקים לגורם הבא, הם הולכים הרבה יותר לאיבנטס, לאירועים, אפשר למכור להם אירועים, כי הם רוצים לפגוש אנשים חדשים, והרבה יותר מתאים להם
טיולים וחוויות, אחרי מערכת יחסים ארוכה, אם ירצו לטיול ארוך או חוויה ארוכה, אז אנחנו יודעים שהם הולכים להיפרד, ואנחנו יודעים איזה מוצרים מתאימים, אז קורה מה שנקרא personalized advertising. אני משדך, אני מפרסם לאדם שהולך להיפרד. אז יש מודל עסקי מצוין למצוא אנשים לפני פרידה, יש שם ביזנס. המודל השני נקרא מודל הבגידה. ופה יש ביזנס מרתק. למה יש ביזנס מרתק? כי בעוד שבמודל היכרויות, כשאתה מגיע לאתר היכרויות, כולם אין בעיה, אני יכול לראות את הפנים שלי, להגיד שאני מחפש זוגיות, אין בעיה, כולם גלויים שם. באתר בגידות הסיפור קצת שונה. אני לא בדיוק רוצה להגיד שאני מחפש בגידה, תוך כדי שאני נשוי, אנחנו מסתירים את זה. וכתוצאה מכך יש ביזנס מרתק למי שמציע לי את החוויה שמאפשרת לי לבגוד בנוחות. האתר שהצליח בזה יותר מכולם היה נקטר שנקרא אשלי מדיסון. אשלי מדיסון, אתר קנדי, הפרסומות שלו בכל מקום היו Life is short, have a romance. הוא היה מראה פרסומות של זוג יושב ורואה טלוויזיה, ושהגבר המנומנם השמנמן יושב לו עם הכוס בירה, האישה האטרקטיבית רץ לה בראש, זה לא הזמן לרומן. זה היה מראה לנו את ההזדמנות והיה אומר לנו, תשמעו, 74% מהגברים מתים לבגוד, אבל מה שמפחיד אותם, שיתפסו אותם. אז מה אשלי מדיסון אמר? אני אצב לכם חוויה שבה תרגישו בטוחים לבגוד. כי החוויה שלי תהיה שאתה לא צריך לספר את הפרטים שלך, אתה לא צריך להגיד מי אתה, זה לא עם תמונות, האינטראקציה היא חשאית, אני אשמור פרטי את המידע שלך, לפני שאתם הולכים לעולם האמיתי, רק אז תחליטו הם להזדהות, ומאפשר לך בסופו של דבר לחפש בגידות. יותר מזה, אשלי מדיסון הבין, כמו שהסברתי לכם קודם, שיודעים למצוא איך אנשים הולכים להיפרד, הרבה יותר קל למצוא שמישהו מחפש בגידה. בשעות הערב, שאתה רואה שבן זוג אחד ישן, אתה רואה שהאחר מחפש אחר פרופילים פנויים ברשת, אתה רואה את שיעור הצריכה שלו של פורן, אנחנו יודעים למדוד את זה, יש מספיק דאטה שם על הפעילות החברתית, לדעת שמישהו פוזל הצידה. אז אשלי מדיסון היה מציב את הפרסומות האלה. כשגבר היה גולש בלילה והיה ברור שאשתו כבר ישנה, והוא הולך ומסתכל בפרופילים, היו מציבים את הפרסומת, Life is short, have a romance. וחבר'ה, הם הצליחו ללכוד, כשהם נכנסו לארץ, תוך שבועיים היה להם 400 אלף מנויים. בעולם היה להם 37 מיליון מנויים. המודל הזה של בגידות מצליח, אנשים רוצים. עכשיו אני אמשיך אבל עם קטע אחד נוסף, שזה מודל שנקרא מודל הפנטזיה. מסתבר שלהרבה מאיתנו יש פנטזיות לא ממומשות. אני קורא לזה קצת הסטייה הזאת שאתה היית רוצה. עכשיו מסתבר שבעוד שלהגיד, אוי, הייתי רוצה לצאת איתך ושנבלה את כל חיינו ביחד, זה לא סטייה, אני קל לי להיות למצוא בעד זוג. הרבה יותר לא נעים לי לבוא ולהגיד למישהו בפנים, אלה הסטיות, זה בדיוק מה שאני רוצה, זה מה שהייתי מת שתעשי לי, זה מה שאני אעשה לך, ונעים לך להגיד את זה, אנחנו לא אומרים את זה. אז היה צריך ליצור אתרים שבהם נרגיש בנוח לספר את הסטיות שלנו. לספר מה אני באמת רוצה. עכשיו, אשלי מדיסון אמר, אם כבר אתה בוגד, אתה לא עם אשתך או את לא עם בעלך, אז למה לא תגידו מה באמת אתם רוצים? איזה סטיות אמיתיות יש לכם? איזה חלומות על תחפושות ותנוחות והכל שלא היה לכם נעים להגיד ביחסים? תגידו באמת, מה אתם רוצים? אז אנשים שמו שם את כל הסטיות שלהם. חייב להודות לצורך מחקר. בדקתי מה הסטיות, 90% מהם לא הבנתי. לא שלא מימשתי בחיי, לא הבנתי מה הם רוצים. אבל מה שקרה זה שהסתבר שאנשים רוצים לחפש מישהו שעם הסטיות שלהם. אז אשלי מדיסון אמר בגאונות, רגע, פה יש מודל עסקי אדיר. תוכל לחפש מישהו שמתאים לסטייה? תוכל לגלות שבניגוד לניסויים שלך יש מישהו שמוכן בדיוק לתנוחות שאתה רוצה, עם משחק התפקידים שאתה רוצה, עם הלוקיישנים שאתה רוצה? וואו! אז הוא יצר אתר שזה מה שעושים, אנשים מחפשים את האנשים שעונים לסטיות שלהם. המודל מאצ'ינג זה לא לחפש את קופידון, את האחד והיחיד, אלא מי תואם לסטייה. ומה שמרתק בדבר הזה זה שאנשים היו מוכנים לשלם דמי מנוי חודשיים קבועים משך זמן בשביל לממש את הסטיות שלהם. ולא היה מקום אחר. רק מה שמעניין בסיפור של אשלי מדיסון, אגב, הוא דבר אחד נורא מעניין. אני לא יודע מי שמכיר את מבחן טיורינג. מבחן טיורינג זה אם אני יודע שמהצד השני יש אדם או מכונה. מה שקרה זה שאשלי מדיסון, הגדולה שלהם בפרסומות הייתה, אתם תופתעו לדעת, אבל נשים רוצות לבגוד בדיוק כמו גברים. ובכל הפרסומות הם היו אומרים, יש לנו 50% גברים, 50% נשים. עכשיו, לא ידעתי מי יש באמת באתר. אמרתי, בוא נה, יש פה 50% נשים. זה מדהים, בשום מקום אחר לא חשבתי שיש 50% נשים לבגידות, אז אנשים, גברים נכנסו בהמוניהם. ביום מסוים שאשלי מדיסון נפרץ והסתבר שהמידע שלהם זה, הסתבר שהם שיקרו בגדול.
הסתבר שמהנתונים שלהם היה רק 5% נשים, והסתבר שמתוך 5% הנשים שלהם, 95% מהפרופילים לא היו פעילים. כלומר, הסתבר שהיה בערך פרומיל של נשים. אז איך גברים שילמו בין 20 ל-40 דולר בחודש? מי שבעצם תקשר בצד השני את הסטיות, היה מה שקוראים זה פמבוט. זה בעצם רובוט מחשב שמדמה אישה. עכשיו, מה הגדולה? רובוט מחשב שמדמה אישה, מוכן לזרום אותך עם הסטיות. מה אכפת לי? אתה רוצה ככה? גדול, גם אני מדמיין את זה. אתה מדמיין בלוקיישן הזה? וואו, יש לי לוקיישן יותר טוב. מה אכפת לי? אני רובוט. אז הפמבוטים היו הולכים גברים מסטיות. עכשיו, מי שלימד אתכם שגבר חרמן לא חושב, יש הוכחה מוחלטת. פמבוטים הוכיחו את זה. הגברים לא הצליחו להבין שבצד השני יש רובוט מחשב שעונה להם את מה שהם רוצים. הם לא התלוננו. כשנחשפה הפרשה, מישהו כתב, האם דמיינת שאתה בוגד עם שאול משירות לקוחות? עכשיו, מה שמעניין, דרך אגב, עוד שנייה נסיים בזה, זה שפה נשאלת שאלה שהיא עדיין מחקרית לא ברורה, האם אנחנו חשים בנוח כאשר האינטראקציה המינית שלנו היא מכונה ולא עם אדם? כי מסתבר שהגברים היה להם סביבות רצון מצוינת לבגוד עם פמבוט באשלי מדיסון, הם הרגישו שיש אחלה אינטראקציה, ווואו, אני שנון ואני מדליק, והיא רוצה את הסטיות שלי, זה היה אחלה. אבל פה נשאלה השאלה, מה קרה שגברים הבינו שעבדו עליהם וזה בעצם היה רובוט? אז אשלי מדיסון התביעה בתביעת הונאה, ובדומה נעצרו 800 סינים על הונאה דומה, באתרי סינים שהסתבר שדימו שיש שם באמת כאילו נשים. אבל מה שמעניין זה האם שאנחנו מתקדמים, ואני חושב שאורי אדוני ידבר על זה מאוחר יותר, מתקדמים למצב שחלק מהאינטראקציות המיניות שלנו יהיו עם רובוטים או מציאות מדומה, כלומר נתרגל לעשות חלק מהחוויות המיניות הרומנטיות שלנו בעצם עם מכונה, האם אנחנו נחווה את אותן תחושות? האם זה יפעיל לנו את אותם מנגנונים כימיים במוח? האם אנחנו נהיה נכונים לשלם על אותו דבר? לפחות מי שמסתכל על האסיאטים, יש אינדיקציות לחשוב ש-20 שנה מהיום חלק גדול מהאינטראקציות המיניות שלנו יהיו עם רובוטים, יהיו עם מכונות. יש הדגמות מרתקות, סרטו של נדב אייל אגב, שסוקר את חוויית הרובוטים ביפן מתאר את זה. אני אסיים עם הדבר האחרון ששיישע אותי. אני קורא למודל הזה מודל הבושה. כמה היית מוכן לשלם בגלל שאתה מתבייש שמשהו יתגלה? ואם יש מודל, אני לא רוצה להגיד סחיטה, אבל מודל בושה. אז אני אתן לכם דוגמה. באיזשהו שלב התחילו לטבוע על פיראטיות באינטרנט. אולפני סרטים התחילו לטבוע אנשים שהורידו סרטים בביטורנט, סרטים פיראטיים, טבעו בתביעות מסה, הגולשים שהורידו סרטים. לא הרתיע אף אחד מהגולשים. מה אכפת לי? בסדר, אז הורדתי את הסרט שהיה בקופות, אנשים היו אומרים, תתבעו אותי. בית משפט היו באים עם טעונים של מה פתאום, אני לא הורדתי את הסרט, המחשב שלי אולי הוריד, לא צפיתי. לא חששו ולא היה סטיגמה שעשיתי פיראטיות. מי עלה על המודל העסקי הגאוני? סטודיו לפורנו. הוא העלה לרשת סרט, אני מצטער על השם, אבל זה נקרא Interracial Multi-Party Orgasm in Sweden. עכשיו, הסרט הזה פיתה כמות הנרגש של אנשים להוריד אותו, ומה שהוא עשה לאחר מכן, הוא הגיש תביעה כנגד אלפי אנשים שהורידו את הסרט הזה. עכשיו, המנגנון האמריקאי עובד ככה. יש לך רק את כתובת האינטרנט, אתה לא יודע מי זה. אז אתה מגיש תביעה, מה שנקרא ג'ון דו, תביעה נגד מאן דהו, והשלב הראשון בתביעה זה שאתה דורש מאדם לחשוף את שמו. אז תחשבו על אלפי אנשים שמקבלים תביעה הביתה עם כתב תביעה מעורך דין, שכותב, כיוון שהורדת את הסרט, וזה שם הסרט באתר הזה והזה, וצפית בו במשך כך וכך, אתה נתבע על פיראטיות בבית המשפט. אם אתה רוצה להתנגד לתביעה, אנא, ציין את שמך והכל. אנשים בהמוניהם נערו לעשות פשרה, והעיקר שהשם שלהם לא התפרסם. זה היה הפעם הראשונה שתביעות פיראטיות הצליחו, ואני אסיים בדוגמה האחרונה, ואם מעניינת, אני קורא לזה פרמיית הבושה כמודל עסקי. ברוב מדינות העולם אתה יכול ללכת לקליניקה של קופת החולים שלך ולבקש בדיקה לאיידס או בדיקה על מחלות מין. זה יעשה בחינם. יש מדינות, לדוגמה מדינות אירופה, שזה יעלה לך בערך עלות של 30 דולר לעשות את הבדיקה לכל מחלות המין השכיחות. בוודאי בסביבה שבה אנחנו, יש לנו פרטנרים מיניים מתחלפים, מאוד טבעי להגיד האם נבדקת או לא נבדקת. מה שהסתבר זה ששיעור זעום מהאוכלוסייה הולך להיבדק, היא לא נעים. אני צריך לבוא לרופא, להגיד לו אני רוצה לעשות בדיקה למחלות מין, לא נעים. אתר שנקרא My Lab Box,
My Lab Box, עלה על העניין. הוא מוכר לך ערכה ביתית לעשות בדיקה למחלות מין, שאתה יכול לבדוק אותה בבית ולקבל את התשובות בנייד, בלי צורך לפגוש רופא. הוא מתמחר את זה בין 300 ל-700 דולר. יש פה מודל פרמיה של בערך 2,000% על מודל הבושה. נסכם. השאלה שאני התחלתי איתה את המסע, היא אם לקופידון יש מודל עסקי. היא קצת הפתיעה אותי, כולנו רוצים אהבה, כולנו חותמים על זוגיות, אבל אתרי הזוגיות לא מצליחים להתרומם מבחינת מודל כלכלי, לא משקיעים בהם. אז הלכתי לפצח את זה ובדקתי שיש להם בעיה. המודל העסקי של קופידון לא ממש עובד. וכתוצאה מכך ניסיתי לבדוק מה באמת מוכרים לנו שמוכרים לנו דייטים. לרוב מוכרים לנו סטוצים, מולטי פרטנרס, בגידות, והמודלים שבאמת מצליחים, לצערנו, הם לא מודלים שאנחנו רואים אותם כל כך רומנטיים ושל אהבה. תודה רבה. אינטימיות, מכונות ומידע. ביחד... קר פה מדי? אפשר להחליש את הקור? כולנו מחפשים חום. כן, בבקשה. בא אליי אתמול חבר חרדי שגר בדרום, יש לו 13 ילדים, והוא מסתכל על אשתו כאילו היא כל עולמו וההפך. ואני, האמת ככה, סתם כזה מסתכל מהצד, ואני רואה פה אנשים, תסלחו לי שאני אומר, עבודים, עבודים שמחפשים איזשהו טכנולוגיות כדי למצוא ולהבין איפה הזוגיות, ואולי בטכנולוגיות, ואולי במחשבים, וזה כל כך ריח וזה יתאים, וההתאמה במחשב תתאים, ובסוף היא תפגוד עם מישהו אחר. אני רוצה לשאול אותך מה דעתך, בתור זה שמרכז פה את כל הזה, מה דעתך לעניין הזה? תגיד לי, אתה רוצה לסבך אותי? בת הזוג שלי יושבת בשורה הראשונה. האמת היא שאני לא מומחה לתחום, אנחנו הבאנו פה לקט של מומחים, אבל אין ספק, לפחות אם יש משמעות לדאטה, אתם יודעים, אנחנו מגיעים מדאטה סיינס. הדאטה תומך בזה שהלוואי שיהיו יותר אנשים שבאמת מסתכלים על בן הזוג שלהם כמושא חלומותיהם. אני חושב שהמידע שאנחנו ראינו מדוקטור ליאת יקיר ומידע מאחרים, שמה לעשות על ציר הזמן, אותו אלמנט משיכה בדרך כלל נעלם, ומה לעשות, הנתונים שהוכחו של 70-80% בגידות בתוך חיי נישואים, מלמדים שאולי חיי המציאות קצת שונים מהפנטזיה הרומנטית שלנו. אז האמת היא שא', אולי שווה בפעם הבאה להביא איזשהו מרצה מעולם האתיקה או הדת לנתח את זה, אין לנו את ההרצאה הנוכחית. אני משער שדת בין היתר מנסה לקבל לנו מוסכמות שאנחנו לפעמים נדכא חלק מאותם יצרים טבעיים לטובת מטרות אחרות. עכשיו יש לנו... בעולם הדתי השידוכים הם שידוכים אנושיים ולא דרך טכנולוגיה. כן. טוב, אינטימיות ומכונות. האם זה שווה אהבה? אני, כיף לי אדיר להזמין את אומנית שאני הכי אוהב, קליאת סגל, שהיא מדהימה. היא מצליחה להוכיח לנו שוב פעם ושוב פעם דרך מכונות קינטיות ודרך אומנות קינטית, איך היא מסוגלת להסתכל על תופעות בעולמנו של רגש, של אהבה, של יחסים בין אישיים. אני מציע לכם לעקוב קצת אחרי אומנות הפורצת דרך שלה, ששואלת באמת באמצעות אומנות שאלות על טכנולוגיה ועל האדם. ליאת סגל, בבקשה.